חוויות חיי, כמו קדים שטבעו בים בימי קדם, ומעלים אותם מקרקע הים, והם מכוסים מצות וירוקת וקונחיות לרוב. אבל צורת הקדים עדיין כפי שהייתה. כך חוויות חיי, הבכי עוד בכי, והצחוק וצחוקי. אל תנסו לנקות אותם. הצחוק כבד ועמוק ממעמקי, והבכי מקושט בשכבות אבות ויפות ממתגות. גם זה שינוי, גם זה מקום אחר, וכל האוניות הן במרומי שמיים.